חדשות הערב. שישה ימים לבחירות, אש בדרום. אנחנו סופגים התנהלות ממושכת ומאכזבת, יום פצצות, יום צבע אדום. אחרי הירי בזמן כינוס הבחירות של נתניהו באשדוד אמש, היום שוב רקטות לעבר העוטף. צה"ל תקף עמדות חמאס בעזה. المقاومه في غزه ردت اضطرت نتنياهو ان ينهي برنامجه وان يهرب اودن نגד نتنياهو עימות חריג בין יושב ראש הרשימה המשותפת לראש הממשלה אחרי פוסט בפייסבוק של נתניהו שבו טען הערבים רוצים להרוג את כולנו. ביבי, לך הביתה ותן לנו, אנחנו האזרחים הערבים ויהודים, להסתדר ביחד. אתה, לך הביתה. החרם על השגריר האמריקני, פרסום ראשון. השגריר פרידמן הגיע לביקור חגיגי בבית ספר במזרח ירושלים, הפועל במימון העירייה, אבל לא הורשה להיכנס לכיתות. This is where peace gets made, this is where opportunity is made, this is where people's lives are improved. נזקי האישון לתינוקות, מחקר ענק שנערך בישראל מגלה את היקף החשיפה של עוברים לאישון פסיבי. שרידי ניקוטין התגלו אצל מחצית מהילודים. עבור הילודים אנחנו מצאנו ש-50% מהם נחשפו לאישון פסיבי. הפרק הרביעי בסדרת הכתבות שבטים על דפוסי ההצבעה בישראל. אין פה מרץ. אין ליכוד. ג' יהדות התורה. אורן אהרוני בעקבות הקול החרדי. אני יש לי רב, אני הולך אחרי הרב שלי. אז בא לי ליכוד, אני מבחר ליכוד, הרב עדי אמר שעס, שעס. וגם הקרב על הכרמל. תופעת חזרי הבר בעיר לא הצטמצמה. מה שהיה עד היום לא עבד. בחיפה הפסיקו לראות בחזירי הבר, התושבים עובדי עצות. המציאות היא שהילדים מפחדים לצאת, אשתי מוצאת את עצמה, לפעמים קלועה באוטו כי לא יכולה לצאת. חדשות הערב עם דוריה למפל. שלום לכם, ערב טוב. שישה ימים לבחירות, אחת היממות העמוסות ביותר באירועים מגיעה לסיומה. הערב אנחנו מדלגים בין הפוליטי לביטחוני. איתכם כתבנו ופרשננו בשטח ובאולפן. נסכם את ירי הרקטות לעבר אשקלון ואשדוד אמש, את התמונות של נתניהו מורד מהבמה, מלווה בהבטחה שנחגגו אצל חמאס ושרתו גם את יריביו הפוליטיים. בלילה צה"ל תקף ברצועה, בבוקר בוצעו שיגורים נוספים לעבר עוטף עזה, ובזמן שזה קרה, רובנו כבר חזרנו לדבר על חוק המצלמות, על האימות של איימן עודה עם נתניהו, ועל ההתבטאות הגזענית שהופצה מהפייסבוק הרשמי של ראש הממשלה, שלפיה הערבים רוצים להשמיד את כולנו. כאמור, יממה קדושת אירועים פוליטיים וביטחוניים, וגם כאלה שקשה להבחין ביניהם, ושורת אזעקות בשעה האחרונה בדרום. איציק זוארץ, אנחנו מתחילים איתך עם עדכון לגבי האזעקות שנשמעו שם. כן, דוריה, אז האזעקות שנשמעו כאן במועצה האזורית חוף אשקלון וגם בדרום העיר אשקלון באזור התעשייה, אז אנחנו מדווחים שמדובר באזעקות שווא, אבל האירועים החריגים נמשכים כאן ממש בשעה האחרונה. כוח צה"ל תופס שני חשודים שחצו את הגדר מעזה כשהם מצוידים בשלושה סכינים וקטר, כך הם חתכו את הגדר ונכנסו לשטח ישראל. וזה כמובן, דוריה, מתכתב עם הדברים שאומר גורם צבאי להנהגת היישובים. הוא אומר להם, ארגוני הטרור ברצועת עזה מנצלים את הרגישות שבתקופת הבחירות, וההערכה היא שנראה ירי נוסף. ככל הנראה, חמאס לא מבצע את הירי הזה, כנראה גם לא הג'יהאד האיסלאמי, אלא ארגונים סוררים שלא שועים למרות חמאס. אנחנו גם לא רואים מעצרים של חמאס בקרב אותם ארגונים, והזעם כאן, דוריה, בקרב התושבים גדול מאוד. הם אומרים, אתמול שתי רקטות שנורו לעבר העיר אשדוד והורטו על ידי מערכת כיפת ברזל, הייתה תקיפה מסיבית, 15 מטרות, ולמעשה ירי לעבר יישוב פוגע בבית, ותקיפה אחת באמצעות טנקים לעבר עמדה של חמאס. ועל 24 השעות האחרונות והכל כך דרמטיות כאן, הנה הכתבה שעשיתי עם ברוך גואטה הצלם, הנה. יש לנו אזהרת צבע אדום. זה היה אולי הרגע שלא יישכח ממערכת הבחירות 2019, מועד ב'. רק דקות לאחר שהחל ראש הממשלה את כנס הבחירות באשדוד, מאבטחיו הורידו אותו מהבמה, כאשר ברקע נשמעה אזעקה ופיצוצים של יירוטי מערכת כיפת ברזל. השידור החי בפייסבוק הופסק כמעט מיד וחודש דקות לאחר מכן, כאשר ראש הממשלה יצא מהמרחב המוגן
וחזר לבמה. אני לא יכול להגיד לכם בוודאות מה החמאס אומר, אבל אם הוא מטפח אותנו עכשיו בשידור חי, אתם מבינים שהוא לא רוצה שאנחנו נהיה פה. התמונות האלה של ראש הממשלה דרמטיות והובילו לסיקור תקשורתי נרחב רק 6 ימים לפני הבחירות, אבל את ההזעקה הזאת שמעו מאות אלפי תושבים שחיים תחת אש בלתי פוסקת כבר 1.5 שנים. את הלילה הזה העבירו התושבים במרחבים המוגנים והמתינו לתגובת צה"ל, והיא הגיעה קצת לאחר השעה 2 לפנות בוקר. מטוסי חיל האוויר תקפו 15 יעדי טרור, ביניהם מנהרה התקפית של חמאס. התושבים הונחו לחזור לשגרה ובבוקר הלכו הילדים לבתי הספר, אבל אז באופן חריג, קצת אחרי השעה 1 בצהריים, שוב נשמעה אזעקה, מטח שנורה לעבר יישוב במועצה האזורית חוף אשקלון. אתמול אדיר רוזן נשכבה על הקרקע עם 3 ילדיה כשנשמעה אזעקה באשקלון, והיום הרקטה נפלה כמה מטרים מפתח ביתה כאן, ביישוב. הרקטה נפלה ממש במקום שאני מכנה בו. אז זה מבחינתי ממש נס. כמעט 24 שעות חלפו מאז החלה ההסלמה האחרונה, כמה דקות לאחר שראש הממשלה נתניהו החל להעביר את דבריו בשידור חי בפייסבוק, מה שככל הנראה הוביל את ארגוני הטרור לירות לעברו. ראש הממשלה מחליט לפרסם בפייסבוק איכן הוא נמצא, במקרה זה באשדוד, ואז הוא מכניס 250 אלף תושבים למקלטים. יריביו הפוליטיים של ראש הממשלה נתניהו עטו על הסצנה הדרמטית והנדירה הזאת. בתוך האולם הזה ישבו הרבה מאוד אנשים עם פתרון של נתניהו היה ולהם לא. בעיניי, אם אני במקום, לא זז. לא זז. ארגוני הטרור ברצועה לא היו צריכים לעבוד קשה, אלא פשוט לצטט את יריביו הפוליטיים של נתניהו. ان المقاومه تستطيع ان تصل الى صلب الكيان الاسرائيلي. المقاومه في غزه ردت اضطرت نتنياهو ان ينهي برنامجه وان يهرب. انا لا ادري افوت سالو يوتر. بعزا خبرات اكسلابيتاغانس سمحه كزوت بامت بوشه وخربا 6 ايام للبخيرات ارغوني التيرور بعزا منصلين ات الرجيشوت ومتخين ات الخبل اود واود مكروبين ات المعلق ششني اصدادين لو معنيين بو بنتايم ات التمنه شخمس كل كخ رצה הוא כבר קיבל. רואי שרון, כתבנו לענייני צבא, המתווכים המצרים מתנהלים בעיקר מול חמאס ברצועה, אבל אתה מספר לנו ערב שבירושלים מזהים מה שנראה כמו אובדן שליטה של חמאס בנעשה ברצועה. כן, בחודשים האחרונים אנחנו רואים יותר פיגועים על הגדר מצד ג'יהאד איסלאמי ויותר שיגורים של רקטות מצד ג'יהאד איסלאמי, וזה מצביע על פחות ריסון מצד חמאס כלפי הג'יהאד האיסלאמי כתוצאה מלחצים פנימיים ברצועת עזה. בישראל מזהים שהתופעה הזאת שחמאס פחות רוצה לרסן את הג'יהאד האיסלאמי או פחות יכול לרסן אותם, זו תופעה שהולכת ומתרחבת בחודשים האחרונים, בעיקר בשבועות האחרונים. וכמו שזה נראה עכשיו, ישראל מתקרבת לאימות ברצועת עזה, לא כי חמאס רוצה את זה, אלא כי חמאס פחות מצביע, פחות משפיע, פחות מרסן את הג'יהאד האיסלאמי. תודה רבה רועי, ובאמת באותו עניין משה שטיימץ כתבנו בגבול הרצועה, בין אם רואים בחמאס אחראי ובין אם מבינים שהוא פחות שולט, צהל עדיין הוא הכתובת מבחינתו. כן, ואנחנו רואים בלילה, קצת אחרי 2, את חיל האוויר יוצא לסבב תקיפות בעוצמה יחסית גבוהה, דוריה, למה שאנחנו רואים כאן בשגרה. זאת אומרת, בין סבב לסבב, כשיש איזשהו ירי, ובדרך כלל תוקפים כמה מטרות, אז אתמול התקיפות הרבה יותר עוצמתיות. 15 מטרות של חמאס תוקף אתמול חיל האוויר, אתרים לייצור אמצעי לחימה, מתקן של הכוח הימי, ובראש היעדים שחיל האוויר תוקף, מנהרה בעומק הרצועה שהמודיעין הישראלי מזהה שאמורה להיחפר בהמשך ולהיות מנהרה התקפית שבעצם תחצה את קו הגבול, תחצה את הגדר, והמנהרה הזו מושמדת. אבל צריך לומר, למרות העוצמה היחסית גבוהה של התקיפות, עדיין אנחנו רואים שהצבא נזהר לשמור אותן מתחת לרף המלחמה. תודה רבה, משה. וגל ברגר, ראש התחום הפלסטיני, גם בחמאס מתאמצים ביממה האחרונה להעביר לישראל, זה לא אנחנו.
כן, דרך המצרים כמובן. הם ממהרים להוציא את עצמם מהסיפור הזה, להסיר מעליהם אחריות מול המתווך המצרי, מול הישראלים. מצד שני, צריך לומר, הם חוגגים את התוצאות של הירי האחרון, הסרטון של נתניהו מורד מהבמה באשדוד. הרקטות נכון לרגע זה נותרות אלומות. אין כתובת ברורה, יש עמימות סביב זה, והרבה מאוד ספקולציות וערכות שאנחנו שומעים מרצועת עזה. אחת הערכות מדברת על כך שאין לנתק בין הירי המתגבר לבין הבחירות הקרבות כאן אצלנו. ערכה אחרת טוענת שחמאס פשוט לא מרוצה ממה שהוא שמע בתחילת השבוע מהמשלחת המצרית, חושב שמורחים אותו ולכן נותן יד חופשית להמשך הירי. בשורה התחתונה אנחנו לא רואים את חמאס מתאמץ יותר מדי כדי לעצור את הירי הזה, בין אם מאחורי הירי עומדים אנשיו שלו ובין אם גורמים אחרים. תודה רבה, גל. פוליטיקה עכשיו, 6 ימים לבחירות כאמור, חוק המצלמות נפח היום את נשמתו סופית, אבל העיסוק פה יצא רגע חריג שבוודאי ייזכר. יושב ראש הרשימה המשותפת, איימן עודה, מצמיד מצלמה לפניו של ראש הממשלה נתניהו, עד שמיקי זוהר מגיע להפריד ולנזוף. אוריאל קיים עם התמונות והתגובות. חבר הכנסת איימן עודה. נא לצאת, חבר הכנסת עודה, נא לצאת. אמנם חוק המצלמות של הליכוד נפל, אך עוד לפני כן הוא עורר מהומה בכנסת. ראש הממשלה נתניהו ויושב ראש הרשימה המשותפת איימן עודה היו צמודים מאי פעם. חבר הכנסת איימן עודה. עוד לפני הדיון הטעון בכנסת, הודעה שנשלחה בפייסבוק לעוקבים של נתניהו, עוררה סערה. בהודעה נכתב, אסור שתקום ממשלת שמאל שסומכת על ערבים שרוצים להשמיד את כולנו. בליכוד אמרו בתגובה כי מדובר בטעות של עובד במטה, ונתניהו לא אישר את הדברים. חברי הכנסת. עודה לא הסתפק בכך, ומיד כשנתניהו ירד מהבמה באודיטוריום של הכנסת, הוא ניגש לראש הממשלה והצמיד לפניו את מצלמת הטלפון שלו. חבר הכנסת זוהר, שב. תוציאו את איימן עודה, תוציאו אותו. חברי הכנסת של הליכוד מיהרו למקום להתעמת עם עודה, והוא הוצא מן האולם בהוראת יושב ראש הכנסת אדלשטיין. חבר הכנסת איימן עודה, ביקשתי ממך לצאת מן האולם. נתניהו מפחד מהמצביעים הערבים, אבל אנחנו לא מפחדים ממנו. כולו צילום, לא יותר. הוא רצה לצלם עם שלם. אז מה הוא? מפריע לו צילום אחד? אז זה היה רק בסטורי. מה אתה חושב, שזה לא מפריע לציבור שלי, שאתה מאשים אותו, שהוא גונב בחירות? על פי הצעת החוק של הליכוד, חברי ועדת הקלפי יהיו רשאים לתעד את הליך ההזדהות וספירת הקולות במוקדי ההצבעה. אלא שהחוק הזה דרש לפחות 61 אצבעות של חברי כנסת, מה שלא היה לראש הממשלה. נתניהו ניסה להפיל את התיק על ליברמן. החבר'ה של ליברמן כאן? הם לא כאן. כן. אם ליברמן היה כאן, אם הוא היה עומד בהתחייבות שהוא נתן לבוחר רק לפני כמה ימים, הרי היינו מעבירים את החוק הזה ברוב מוחץ, ובוודאות היינו מונעים זיופים וגניבת בחירות. ההזדמנות לנגח את ליברמן היא הסיבה להתעקשות ראש הממשלה נתניהו להעלות את החוק לקריאה ראשונה, אף על פי שידע לכתחילה שאין לו סך הקולות הדרוש לשם העברת החוק. אבל ליברמן לא נותר חייב והגיב בפייסבוק, שני הגורמים היחידים שיש להם עניין בליבוי אש באמצעות הצעת חוק זיוף הבחירות שהגשת לכנסת, הם הרשימה המשותפת ואתה. בסופו של דבר, רק 58 חברי כנסת, 3 פחות מהמינימום הנדרש, תמכו בחוק המצלמות. האופוזיציה כולה החרימה את ההצבעה, והחוק נפל כבר בקריאה ראשונה. כן, אז טעות של עובד זוטר, כך גיבו בליכוד, אבל מיכאל שמש כתבנו הפוליטי, מבירור שערכת, עולה שזה ממש לא המצב. נכון, נדוריה, אז בניגוד מוחלט להצהרה שיצאה היום מטעם ראש הממשלה, לפי המדובר באמת בטעות של עובד זוטר, אפשר לומר שבכירים בקמפיין הליכוד עומדים מאחורי המסר, אפשר לומר, הגזעני הזה, שאומר שהערבים רוצים להשמיד אותנו, כך נאמר היום בהודעה מטעם ראש הממשלה בפייסבוק, נכון? וצריך לומר, זה חלק מקמפיין רחב יותר, שנועד להביא את קולות הימין הקיצוני, חלק ממנו זאת הסיסמה שבאה בימים האחרונים, ליכוד גדול ימנע ממשלת שמאל ערבים, גם זה חלק מזה, נתניהו הערב ממקד את הקמפיין בעוצמה יהודית, בימין הקיצוני הוא מתראיין ואומר בקולו, קולות לעוצמה יהודית, זה קולות לפח, רוצה להביא את הקולות הללו לתוך הליכוד.
תודה רבה, מיכאל. ירון דקל פרשננו, זו יהיה ממש נתניהו בוודאי יעדיף לשכוח בקמפיין שלו. כן, קרו כמה תקלות דוריה ביממה האחרונה לראש הממשלה. שטיינמן חמורות יותר, אבל גם העניין של החלת הריבונות הישראלית בבקעת הירדן, נושא שתקלו תקוות בליכוד, לא תפס, ודאי לא יכתיב את הקמפיין בימים האחרונים. שתי התקלות המשמעותיות קרו לראש הממשלה דווקא בתחום המדיני-ביטחוני, שבו הוא נחשב חזק יותר. האירוע אתמול באשדוד ופינויו מהבמה כאשר הוא נשמע, צריך לומר, להוראות מאבטחה וירד מן הבמה. האירוע הזה הציף מחדש את סוגיית עזה, נושא שנתניהו ניסה שלא להעלות אותו כלל בקמפיין, והנה עכשיו עושים ביד אחת גם כחול לבן, גם המחנה הדמוקרטי, גם ליברמן וגם ימינה בנושא שאיננו נוח לנתניהו, סוגיית עזה ששוב נמצאת על סדר היום. והתקלה השנייה היא חמורה לא פחות, ההחלטה של נשיא ארצות הברית כנראה להיפגש בקרוב עם מקבילו האיראני ופיתוריו של היועץ לביטחון לאומי, שנחשב לידיד גדול של ישראל וגם של נתניהו, והקו הקשוח של בולטון בתחום האיראני. זאת תקלה שנתניהו לא צפה, תקלה שמתרחשת ימים אחדים לפני הבחירות בנושא האיראני. ומחר נוסע לפוטין, לא בטוח שזה הנושא שהוא רוצה להעלות שוב ערב פגישת טראמפ ורוחני בארצות הברית. תודה ירון, ואתה באמת מחבר אותנו לעניין הבא. הדחת היועץ לביטחון לאומי ג'ון בולטון. רשת בלומברג מפרסמת הערב שהסיבה לפיטורים של היועץ הניצי היא התנגדותו לכוונת הנשיא טראמפ להקל בסנקציות על איראן. נתן גוטמן, שליחנו לוושינגטון, ערב טוב. גם טראמפ עצמו מתייחס לפני זמן קצר לאפשרות שהוא יפגוש את נשיא איראן. כן, בסופו של דבר הכל סובב עכשיו סביב שאלת עתיד יחסי ארצות הברית איראן. הנשיא טראמפ נשאל על פגישה, הוא אומר שהדבר הזה הוא אפשרי, אבל יותר מזה, האם הוא יסכים להקל בסנקציות על איראן? נראה מה יהיה, אומר הנשיא טראמפ, כלומר הוא לא שולל את האפשרות להקלות אמריקניות בתמורה לפגישה שלו עם רוהני. ועוד מבהיר הנשיא האמריקני, הוא אומר, אנחנו לא מעוניינים בחילופי משטר באיראן, כלומר בסופו של דבר הוא דוחה את הדברים, את הגישה של ג'ון בולטון, ומציג גישה הרבה יותר מתונה לקראת פגישה אפשרית שלו עם רוהני. הדברים האלה גם עמדו ברקע הוויכוח שלו עם היועץ לביטחון לאומי בולטון בפגישה בדנו בנושאים האלה ביום שני האחרון. תודה רבה. נתן מואב ורדי, ראש תחום החוץ. אפשר להעריך עד כמה אנחנו באמת קרובים או רחוקים מפגישה של נשיא ארצות הברית ונשיא איראן? אפשר להגיד משהו שתמיד אוכל לחזור בי מעצמו. אנחנו קרובים מאי פעם. ותמיד, זה תמיד יהיה נכון. לא, אנחנו באמת קרובים. אני אנסה להגיד למה. בדיוק בהמשך לדיווח של נתן, על כך שטראמפ אומר, בתשובה לשאלה אם יהיה הסרת סנקציות, הוא אומר, נראה מה יקרה. למה זה כל כך דרמטי? כי למעשה, בשבועיים האחרונים פועלים בבית הלבן לקיום פגישה של רוחני עם טראמפ במהלך עצרת האום בניו יורק, בעוד שבועיים בדיוק מהיום. ובשיחת טלפון הערב בין רוחני לבין נשיא צרפת מקרון, שהוא עמיד על מנוע מתווך, אומר לו רוחני, אנחנו נסכים למסע ומתן על הסכם חדש, בתנאי שקודם כל יוסרו הסנקציות. וזה ההקשר של הדברים של טראמפ. אחת הערכות שבכירים בבית הלבן אומרים לתקשורת האמריקנית הערב, היא שתהיה פגישה של מקרון עם רוחני, וטראמפ פשוט יצטרף אליה. יאפשר אולי לכל אחד מהצדדים איזשהו סוג של אליבי. בכל מקרה, ברור לגמרי שהאיראנים לא ייפגשו ללא הסרת סנקציות, ברור לגמרי שטראמפ מאוד רוצה פגישה, ברור לגמרי שטראמפ יכול להרשות לעצמו להשיג קצת מהסנקציות שהוא הטיל על איראן, ולהגיד, הנה, השגתי הישג, עוד שבועיים מהיום, בניו יורק, באום, זה רגע האמת. ונגיד שממש בדקות האלה הוא ממשיך להתייחס לנושא, והוא אומר שהאמריקאים לא מעוניינים לראות חילופי משטר באיראן, וזה בטח דבר שיעניין מאוד את ראש הממשלה וגורמים בירושלים, כי לא רק בנושא האיראני, יש מחלוקות נוספות בין טראמפ לנתניהו סביב המדיניות הישראלית, הפעם כלפי סין. גילי כהן, כתבתנו המדינית. כן, דוריה, נתניהו מאוד רצה לפתור את הפלונטר הסיני שהעיב על היחסים בינו ובין טראמפ, בינו ובין הממשל האמריקני בחודשים האחרונים, להקים מנגנון פיקוח ובעצם לרצות את האמריקנים שחוששים מאוד מההשפעה הסינית. לפי שרים בקבינט הוא גם התחייב, הוא אמר שהוא רוצה לעשות את זה לפני הבחירות כמסר מרגיע לממשל האמריקני, אבל זה לא קרה, ישראל לא הקימה את המנגנון הזה והנושא עדיין נמצא במחלוקת. הוויכוח העיקרי הוא האם בסופו של דבר יפקחו על תעשיית ההייטק, הסייבר, דברים שקרובים לליבו של נתניהו, שגורמי ביטחון מאוד רוצים להטיל פיקוח, גורמים כלכליים ואחרים ממש לא רוצים לראות את זה קורה. אומרים לי גורמים ישראלים שמוארים בנושא, הקבינט קיים סדרת דיונים, אבל לא הייתה התחייבות על מועד ספציפי, אולי גם זה יחכה לאחר הבחירות.
תודה רבה, גילי. עכשיו לאירוע חריג שאולי משקף את התחושות בקרב הציבור הערבי בישראל כלפי השלטון האמריקני. מה שאמור היה להיות ביקור חגיגי ומכובד של שגריר ארצות הברית דיוויד פרידמן בבית ספר במזרח ירושלים אתמול, הסתיים בלי שהשגריר פגש בתלמידים בעקבות התנגדות ואיומים שהגיעו מצד הורי הילדים. יערה שפירא ומיכאל שמש כתבנו מביאים את הסיפור. הסיפור הזה הוא עוד עדות לזליגת העוינות כלפי ארצות הברית לתוך ירושלים. השגריר האמריקני דיוויד פרידמן ביקר אתמול בבית הספר אל-וואדי בשכונת וואדי ג'וז, שנפתח השנה ומלמדים בו לפי תוכנית הלימודים הישראלית. כבוד השגריר, השנה אנחנו פתחנו שלושה בתי ספר למעשה חדשים ומשופצים. אלא שטרם הביקור, כך אומרים לנו מעורבים בו, קיבלה מנהלת בית הספר איומים מצד תושבי השכונה שזעמו על ביקור השגריר. הבנתי שהיו אנשים בשכונה שלא היו מרוצים מזה שהשגריר עומד להגיע, ומחו ורצו שהוא לא יגיע. לא נכנסנו לכיתות, לא פגשנו תלמידים ובכלל לא ראינו אותם. השגריר לא הוכנס לכיתות, אלא הובא לחדר צדדי שבו התנהל מפגש רק עם מורים בבית הספר. It's these types of efforts that actually give us, I think, cause for optimism in the future, because this is where peace gets made, this is where opportunity is made. עיריית ירושלים עושה מאמצים להעביר כמה שיותר תלמידים ללמוד לפי התוכנית הישראלית, חלק ממגמת ישראליזציה של האוכלוסייה הערבית במזרח העיר. 8,000 תלמידים הם במערכת החינוך הישראלית, ו-90,000, כלומר בסביבות 92% מתוך 100,000, הם במערכת החינוך האחרת. אלא שהדרישה של תושבים בשכונה להחרים את הנציג האמריקני מגלה כנראה שתושבי וואדי ג'וז עדיין לא מרגישים כל כך ישראלים. מעיריית ירושלים נמסר לנו כי מנהלת בית הספר והצוות החינוכי קיבלו בחום את השגריר, ובמהלך ביקורו התרשם מקרוב מהעשייה החינוכית הענפה. I hope, Mayor, you build them another 4 or 5 so that everybody has a quality education in Jerusalem. משגרירות ארצות הברית טרם נמסרה תגובה. אנחנו נחזור לנושאים הפוליטיים בהמשך. עכשיו לתוצאות מדאיגות של מחקר ראשון מסוגו שנערך בישראל, ובדק תינוקות בני יומם שאימהותיהם נחשפו לעישון פסיבי בהיריון. הוא גילה שבמחצית מהילודים נמצאו שרידי ניקוטין. ראש תחום הבריאות קטי דור חושפת את הממצאים. חשוף לעישון מסיגריה, הוא חשוף למגוון רחב של מזהמים כולל הניקוטין, ואנחנו יכולים למדוד את זה בשתן. האוכלוסייה שעליה מדברת דוקטור תמר ברמן, הטוקסיקולוגית של משרד הבריאות, היא אולי האוכלוסייה הרגישה ביותר שיש, תינוקות בני יומם. במחקר ראשון מסוגו בדקו חוקרים שתן של ילודים כמה שעות אחרי שנולדו, וגילו ממצאים מטרידים. עבור הילודים אנחנו מצאנו ש-50% מהם יש עדות לכך שהם נחשפו כנראה במהלך ההיריון לעישון פסיבי. החוקרים מבית הספר לבריאות הציבור של בית החולים הדסה והאוניברסיטה העברית, בשיתוף עם חוקרים של משרד הבריאות, עקבו אחר 250 נשים בהיריון שאינן מעשנות, וגם בן הזוג של רובן אינו מעשן. נשים, גם שהן אומרות אני לא חשופה לעישון, אנחנו מוצאים קוטינין בשתן שלהם, אנחנו רואים שהם כן חשופים. בקרב יותר מ-50% מהילודים נמצאה עדות של תוצר פירוק של ניקוטין. המשמעות היא שהעוברים נחשפים לעישון סביבתי באמצעות חשיפה של האימא לעישון. יש כאן ספיגה של ניקוטין דרך שאיפה מהאוויר הכללי, וזה עובר שליה ומגיע אל העובר. תינוק שחשוף לעישון סביבתי, יש עלייה בסיכון למוות בהריסה. זאת אומרת, זה דבר הראשון. המחקר התברר גם כי התינוקות שבשתן שלהם נמצאו תוצרי הניקוטין סבלו ממשקל גוף נמוך יותר ומהיקף גוף קטן יותר. הסיכון עלול להיות יותר גבוה עבור עוברים, מכיוון שזה השלב שבו המערכות הקריטיות שלהם נוצרות, ואלה המערכות שילוו אותם בהמשך החיים.
במחקר התגלה כי 60% מהנשים ההרות היו חשופות לעישון פסיבי, לאחר שהתגלה אצלן ניקוטין בשתן. מבחינתנו המשמעות היא שאישה שהיא בהיריון צריכה מאוד להיזהר, לא להיות חשופה לעישון סביבתי, להתרחק מאנשים שמעשנים, כמובן לא לעשן בעצמה, אבל גם לנסות ככל הניתן למזער את החשיפה לעישון סביבתי. במשרד הבריאות מודים כי תוצאות המחקר מורות כי אין אכיפה על תקנות האיסור על עישון במקומות ציבוריים. האיסור הזה, ככל הידוע לי, הוא בוודאי לא נאכף ברחובות, הוא לא נאכף בחופי רחצה, הוא לא נאכף בגנים ציבוריים. אז אנחנו כולנו נחשפים בעצם זה שאנחנו עוברים במקומות שבהם ישנם אנשים מעשנים. מה שלצערנו מוביל למסקנה העגומה, שאי אפשר לברוח מהעישון הסביבתי. בפולין נעצרו היום שני גברים בחשד שהם אלו שתקפו באלימות את הסטודנטים הישראלים בוורשה בשבת האחרונה. אנטוניה ימין, שליחת כאן לאירופה, את מצטרפת אלינו עם עדכונים מהחקירה הזאת. כן, ערב טוב. משטרת פולין מודיעה היום כי יצרה שני חשודים בתקיפה של הסטודנטים הישראלים בשבת האחרונה בוורשה שבפולין. על פי המשטרה מדובר בשני גברים, אזרחים הולנדים, אחד ממוצא פלסטיני. תוקף שלישי זוהה גם הוא, אך לא נעצר בשלב הזה. מאוד יכול להיות שהוא כבר עזב את פולין ביום ראשון האחרון. אני אזכיר את הפרטים. בשבת האחרונה, ב-4 לפנות בוקר, יוצאים 4 סטודנטים ישראלים ממועדון לילה בבירה הפולנית בוורשה, כשפתאום מגיחים 3 תוקפים ערבים שמזהים אותם כישראלים. הם צועקים להם פאק ישראל וממש מתחילים להקות אותם פיזית. אחד הסטודנטים ממש מוכה בפניו עם חבלות מאוד קשות באף ובערובת העין. הסטודנטים הישראלים לאחר מכן מפונים לבית החולים. והיום אומרת התביעה בפולין כי מאוד ברור שהתקיפה הזו נעשתה על רקע לאומני, כלומר התוקפים תקפו את הסטודנטים הישראלים כי הם זיהו אותם ככאלה, כלומר הם זיהו אותם כישראלים וכיהודים. בשלב הזה כמובן החקירה נמשכת ועדויות נוספות נגבות. תודה רבה, אנטוני. אנחנו חוזרים לפוליטיקה, לפרק הרביעי והאחרון בסדרת הכתבות שלנו, שבטים, סדרה שבוחנת את דפוסי ההצבעה בקרב מגזרים וקבוצות בישראל. הפעם החרדים, לכאורה במגזר החרדים מדובר על תוצאות ידועות מראש, חלוקה ברורה בין מצביעי ש"ס למצביעי יהדות התורה, אבל לא כל המגזר הולך בתלם. אורן אהרוני עם הכתבה. שואלים אותי שאלה, אומרים לי, תגיד, פרץ, למה יש שרות בעולם? אמרתי, למה יש שרות בעולם? אומרים לי, אתה יודע, בגלל הדתיים יש שרות בעולם. אז דוד המלך אומר בתורה קופיות, תאיתי כסה עובד, בקש עבדך כמצוותיך לא שכחתי, אל תקרא בקש אלא בקש. מה זה קש? קריאת שמה. כדאי להיות כאן בשקט, לא לעצבן אף אחד, כי כרגע הכל נראה רגוע, אבל מתחת לפני השטח, כל ניצוץ קטן מתחיל מלחמה. יכול להדליק, איזה ניצוץ מדליק, ואז מתחילה מאומה. חדר אוכל, מישהו מגיע להתיישב על המקום אחר, מגיעים להשתלט. ממש אמוציונלי, אה? אתה מתבאס מזה. כן, זה לא נחמד לאף אחד. במקום הכי גבוה בבני ברק נמצאת הישיבה הכי נחשבת בעולם החרדי. ישיבת פוניבז', המכונה גם פונוביץ', ההרווארד של הישיבות, אם תרצו. 1,300 בחורים יש פה. יושבים פה מ-9 בבוקר עד 1:30, עד 1:20. ואז מה? אז מתפללים תפילת מנחה, ארוחת צהריים, כל הבחורים יש פה חדר אוכל, הולכים לנוח עד 4 בערך, ואז לומדים סדר שני עד 7. כולם פה מצביעים ליהדות התורה? כמעט כולם. כאילו, האלה שלא מצביעים לש"ס כנראה. אין פה מרץ. ממש לא. אין ליכוד. אין ס... גימל. גימל, יהדות התורה. אבל יש רק שאלה אחת, לא פשוטה. מי הבעלים של הישיבה? מי שולט? המאבקים על השליטה הביאו להתפלגות כוחות. שתי קבוצות. אחת מכונה הסוינים, והשנייה המחבלים. הסוינים הם תלמידיו של הרב קהנמן. המחבלים
הם תלמידיו של גיסו, הרב מרקוביץ'. עכשיו חוץ משליטה בישיבה או הכוח להחליט מי ישב איפה בחדר האוכל, לקרבות האלה יש ביטוי גם, איך לא, בפוליטיקה. למי אתה מצביע? אני לא מצביע. אתה לא מצביע? לא. בן כמה אתה? 21. אוכלוסיית החרדים עונה כיום 1,033,000 נפש, בקצב הגידול בה כ-4.5% בשנה. שיעור ההצבעה במגזר החרדי עומד על 76% לעומת 67% בכלל האוכלוסייה. אנחנו המחבלים, כן. חצי מהישיבה מישהו המחבלים הזה, מהפלג הירושלמי, מישהו הסוינים הזה, הרב שטיימה. המחבלים שייכים לפלג הירושלמי. הפלג הירושלמי מחרים את הבחירות, בעיקר בגלל עניין הגיוס. שם אין פשרות בעניין הזה. אסור להתגייס לצבא, נקודה. עקרון אין לי סיבה להשתתף בבחירות, הסיבה היחידה זה כדי לקדם את המטרות הדתיות שלי, כן? מכיוון שאני לא רואה מפלגה שמוכנה לעמוד על העקרונות הדתיים, אסור לי להצביע למפלגה שלא שומרת על הערכים שלי. אגודת ישראל לא שומרת על העקרונות הדתיים שלכם? לא, הם לא מספיק שומרים על העקרונות. הם מסכימים לחוק הגיוס, אומר לגייס אלפי בחורי ישיבות כל שנה. וההורים שלך, המשפחה שלך? כולם הפסיקו להצביע. כולם מצביעים במשך שנים לגימל, ליהדות התורה, והפסיקו להצביע בהוראת הרב אוירבך, והיום גם אחרי שהוא נפטר. זה הצבא. הרב אוירבך אמר משפט אחד, שבין הסתם כבר עד ביאת המשיח לא נוכל לשלוח נציגים במצב הקיים. אני גם לא מאמין שזה יכול להשתנות. עד שהמשיח מגיע אין נציגים? כן. נקודה, סימן קריאה. נקודה, סימן קריאה. זה כמעט מנדט שלא מצביע, נכון? כן, יכול להיות יותר. אגב, ראיתם את הפרסומים על ליצמן? האחרונים? כתב אישום? כן. שמעתי שהגישו כתב אישום, אני לא יודע. זה מוסיף או מוריד? לא, זה לא, אין לבית המשפט להפך, אולי אפילו שאנחנו נגדו, ברגע שמערכת המשפט גם נגדו, יכול להיות שיש לנו כלפיו יותר יחס יותר טוב. תשאל פה כל ילד בבני ברק מה זה בית המשפט, אז אם הוא נגד ליצמן, זה מה שליצמן צדיק. קחו לדוגמה את יהדות התורה. בבחירות 2009 הצביעו בעבורה 148,000 איש. באפריל השנה גדל המספר הזה בכ-100,000 מצביעים נוספים. והנה כמה דוגמאות מכמה ערים בארץ. בגבעת זאב נרשמה קפיצה של יותר מ-1,000% במספר המצביעים בעשור החולף, באפולה יותר מ-700%, בערד עלייה של 400% כמעט, ואפילו בתל אביב נרשמה עלייה של יותר מ-100% במספר המצביעים ליהדות התורה בתוך עשור. זה בית הליכוד בבני ברק. חירות? תנועת החירות רשום פה, זה שלט מקורי מימיו של מנחם בגין. בבני ברק יש כבר כ-4,000 מתפקדים לליכוד. שם בליכוד שמים דגש בשנים האחרונות על גיוס מצביעים חרדים למפלגה. מי שאחראי לזה בבני ברק הם יעקב וידר וחיים סרצ'וק. זאת עיר המלחמות, העיר הזאת? כן, כי עיר הבירה חרדית, ולמעשה היא הזרקור, היא, בוא נגיד, על הבמה, וכל הערים החרדיות מחכות אותה. הם יושבים במטה של הליכוד בעיר, שהוצאת לפני כחודשיים, ומנהלים משם את מערך הפעילים, או מערכים ערב של אם תרצו, בתוספת שונות. הפוליטיקאים החרדים בעיקר משתמשים בציבור פעם בארבע שנים, ובמהלך כל ארבע שנים לא רואים אותו ממטר. וזו מציאות שקיימת רק בארץ, שבה הסקנים קופים עליך, אומרים לך, תקשיב, אם אתה לא תצביע למפלגה חרדית, אתה לא חרדי. כדי להמחיש את ההסקנות בציבור ובפוליטיקה החרדית, הם מביאים לנו את הדוגמה הזאת. לא יעלה על הדעת שהסקנים יונצחו בעיר לפני רבנים. וידר ניסה להעביר לו מזמן הצעה במועצת העיר של בני ברק, לקרוא רחובות בעיר, אחד על שם הרבי מלובביץ' ואחר על שם הרב עובדיה. מי התנגד? כולם. נציגי ש"ס התנגדו לקרוא רחוב על שם הרב עובדיה. מי בעד להעלות את ההצעה? משום אחר, אני היחידי שמצביע בעד הרב עובדיה, והרבי מלובביץ'. אז נציגי ש"ס הצביעו נגד רחוב של הרב עובדיה? כן. למה? כי אם הם מקבלים רחוב על שם הרב עובדיה, הם צריכים לשלם באיזה קומבינה או ג'וב אחר שהם תפרו לעצמם. כי הם קיבלו משהו. כן, הם קיבלו משהו. הם חילקו את הכל לפי עדות. ואם שלוש רחובות לעדה הזאת, אז ובסופו של דבר, ומודדים מטרים גם ברחובות. אם הרבי מלובביץ' מקבל 100 מטר, סליחה, הרבי שלי צריך גם לקבל 100 מטר. זה טרלול שלעולם לא נגמר. האוכלוסייה החרדית מגדירה את עצמה ימנית. במחקר שעשו השנה במכון הישראלי לדמוקרטיה עולה כי 90% ממצביעי ש"ס ו-96% ממצביעי יהדות התורה מגדירים עצמם ימניים. שמאל כלל לא קיים בחברה הזו. ונזכיר, הרב עובדיה קבע כי יש להחזיר שטחים תמורת שלום אמת משום פיקוח נפש. כולם יודעים כמה פעמים אני החלשתי פיקוח נפש, דוחה את הסיסמה של אף שען.
וכן הסכים לשבת בממשלות שמאל. האם הליכוד חזק במגזר החרדי? יהדות התורה מקבלת בריכוזי האוכלוסייה החרדית כ-57% מהקולות. ש"ס עוד כ-24%. יחד הן גורפות יותר מ-80% מהקולות. הליכוד מקבל בקלפיות ביישובים אלו 7% בלבד, כשני שלישי מנדט. והנה כמה דוגמאות. בבית שמש הליכוד מקבל כ-9% מהקולות, בבני ברק כ-4%, בביתר עילית כ-3%, ובמודיעין עילית הליכוד מקבל כ-1% בלבד מהקולות. בבדיקה של מספרים שעשינו, של קלפיות חרדיות, 700 קלפיות בריכוזים חרדיים, העצמה לליכוד היא שולית, היא חד ספרתית, היא נעה בין 5-7% מכלל הציבור החרדי. יש בשוליים, וזה כמה אלפים, שמצביעים לליכוד, הם מאוד פעילים, הם מאוד דומיננטיים, הם צעקנים, אבל זה בהחלט לא טרנד של הצבעה של חרדים לליכוד. מספר גדול של אנשים, מנדט אחד לפחות, לא מצביעים. שני שליש מנדט או מנדט מצביעים לליכוד, היתר ליהדות התורה וש"ס, לפי מוצא, או יותר נכון, לפי הוראת כל רב. אני רוצה, אנחנו בזה שלנו את רבותינו, אנחנו הולכים אחרי רבותינו. זה פוליטיקה, פוליטיקה זה דבר מסריח. אני יש לי רב, אני הולך אחרי הרב שלי. מה זה? מה עושים חרדים? אני הולך לפינטרסים שלי. אז בא לי ליכוד, אני מבחר ליכוד הרב, ואני אמר ש"ס, ש"ס. פוליטיקה מעיינת אותי כמו השלג די אשתקת. לא מעניין פוליטיקה? לא, בכלל לא. למה? כי מלאה שקרים. ולכלוך ועוד ועוד ועוד. אתה לא מצביע? אני מצביע כי הרב שלי אומר, אבל ככה אין לי כלום עם זה. רגע, מה אתה חושב על אף שהוא מצביע ליכוד? הוא לא חרדי אמיתי. ש? הוא עזב את דעת אבותיו. רב חיים אמר שמי שמצביע לליכוד יהיו לו בנים רשעים. זה מה שרב חיים אמר. אם להפריד בין הפוליטיקאים לבין הרבנים, זה לא צריך להיות. אני יכול ללכת לרב ולהיות תלמיד שלו ולהצביע למפלגה שהיא לא קשורה. זה משפט בדיוק קלאסי של בן אדם שהוא לא מהציבור החרדי. אפור. מציע פתרון שהוא יעיל ברוב המדינות שיש בהם חרדים, ואני חושב שהוא יעיל בארץ, באותה מידה. ולכן צריך להפריד בין הפוליטיקה. הצעה טובה, אני לא אומר שלא. עכשיו, אתה שואל אותי הרבנים. הצעה מצוינת, כנס לרבנים, תציע להם. תעזור לי להיכנס לכל מה שאתה רוצה. אני לא יודע איך נכנסים, אבל אפשר בקלות. הגיע... זה חשוב לו, בבקשה, תשלם. הגיע חבר שלם כסף וכניסה לרב. אני לא אומר שזה מה שקיים. אם הוא תולה את זה בזה. אני לא אמרתי כזה דבר. אותי לימדו, כל אחד צריך לחשוב את דעתו, נכון? לא את מה שאחר חושב. נכון, כשאומרים לכם לא לעלות על טרמפים, כי שמא תהיו מושפעים, נכון? אמרו לכם את זה? זאת אומרת, תחשבו את דעתכם. אז אני חושב את דעתי. דעת תורה, יש לי רב שלי. לא עניינכם. רב לא נועד בשביל לתלות אותו בחלון ערב בחירות, או על כביש איילון. אדם שלא מתריס נגד הציבור החרדי. אני לא מתריס נגד הציבור החרדי. אני חושב שהעסקנים... אדם שנלחם נגד הרבנים... איפה נלחמתי נגד רבנים? ולכן אנשים לא סומכים אותו. איפה נלחמתי נגד רבנים? תן לי דוגמה אחת. אחת. לפי הערכות, המפלגות החרדיות הן היחידות שישמרו על כוחן בבחירות הקרבות. אבל זאת גם עלולה להיות מערכת בחירות שבה הן לא יהיו לשון המוזניים. ואם לא די בזה, למרות הנאמנות המוחלטת שלהם לנתניהו, במצב של ממשלת אחדות, אולי אף לא יהיו חברים, בממשלה כלל. אנחנו חוזרים להתעדכן במה שקורה בדרום, דיווחים פלסטינים בדקות האחרונות שלפיהם צה"ל תוקף ברצועה. משה שטיינמץ, אתה נמצא בגבול, אנחנו עם עדכון שלך. כן, דוריה, כל הנפץ נשמע כאן בעוצמה רבה לפני כמה דקות, ומיד אחר כך יצאו דיווחים בעזה על תקיפה של טנק לעבר עמדת תצפית של ההתנגדות, כלשונם, על גבול הרצועה. ממה שאני מבין כרגע בצבא, לא מכירים את האירוע הזה, מן הסתם עוד מעט נדע פרטים יותר מדויקים. ייתכן שזה איזשהו מטען או משהו במרחב הגדר, איזשהו אירוע מינורי, אבל לפי הפלסטינים, תקיפה של צה"ל לעבר עמדות של חמאס על גדר הגבול. תודה רבה, משה. נושאים אחרים. 10 ימים לאחר פתיחת שנת הלימודים, 7 בנות ממודיעין עילית המשתייכות לחינוך המיוחד עדיין לא התחילו את כיתה א'. הסיבה? משרד החינוך שיבץ אותן לבית ספר מרוחק בבית שמש, שנסיעה אליו אורכת יותר משעה. כתבתנו לענייני רווחה, נופר משה פרדו, מביאה את הסיפור. כ2,300,000 תלמידים חזרו לבית הספר כבר לפני יותר מ10 ימים, אבל 7 הבנות האלה עם פיגור קל עד בינוני ממודיעין עילית עדיין בבית.
למה כולם... כולם... התחילו. לא כיתה ואני לא... הסיבה שההורים החליטו שלא לשלוח אותן היא המרחק הגדול בין הבית ובית הספר שבו שובצו. הן כולן גרות במודיעין עילית, אבל משרד החינוך שולח אותן ללמוד בעיר בית שמש. אנחנו ההורים החלטנו שנשארות בבית ולא מסוגלות לנסוע את מרחק הנסיעה הזה, שעה, שעה ורבע, שיכול גם להגיע בשעות חזור של שעתיים נסיעה עם הפקקים. בשנה שעברה כך על פי ההורים הם קיבלו הבטחה שתיפתח בעיר כיתה, אבל רגע לפני תחילת הלימודים הם הבינו שזה לא יקרה. יש פה תקן, יש פה שבע בנות, אין שום סיבה שהם לא ילמדו כאן. האם היו מבקשים ממישהו מילדה רגילה לנסוע לבית שמש? ההורים בעזרת עמותת נותנים החליטו על הקמת קייטנה זמנית לילדות עד שימצא פתרון. אבל פתרון כזה לא נראה כלל באופק, אז ההורים החליטו לתת לבנות שיעור באזרחות ולעלות איתן ביחד לירושלים. אנחנו עכשיו בדרך למשרד החינוך לפתוח את הקייטנה שם, עד שהם יסכילו להבין שצריכו לפתוח לנו פה כיתה במודיעין עילית. הדרך לירושלים ארוכה ומפותלת, קצת יותר מהדרך לבית שמש, ולבנות, כפי שאתם רואים, נגמרת מהר מאוד הסבלנות. את הבנות קיבלו דווקא יפה במשרדים הראשיים. למה אני לא יכולה להמציך? אני רק אעשה איזשהו ברור ואני אבוא לדבר איתכן, בסדר? אבל את המצלמה אהבו פחות. אני רוצה כיתה א'. למה את מצלמת? אבל מה שחשוב הוא שבסוף ההורים נכנסו לפגישה עם סגנית מנהלת האגף לחינוך מיוחד. אוזן קשבת מצאנו במשרד החינוך, פתרונות איך לומר היו פחות. אז רגע, כיתה יש? עדיין אין כיתה ואין תשובה. היא אומרת שגם לא מאמינה שיש כל כך אפשרויות לעשות, אבל היא תעביר את הדברים על... אני לבית שמש לא אשלח אותה, היא תישאר מצידי בבית. אין מה לעשות. אני מרגיש מדוכדך, כן. גם היום הקייטנה נמשכת ומבחינת ההורים גם מחר, עד שמישהו במשרד החינוך יתעורר, ויחליט שגם לבנות האלה מגיע לעלות לכיתה א'. אנחנו לא נשתוק, אנחנו בעזרת השם נמשיך עד שיהיה לנו כיתה פה בעיר במודיעין עילית. אנחנו לא נשלח את הילדות שלנו לבית ספר. חיפה חלוקה בימים אלה סביב מה שהפך ב-15 השנים האחרונות למטרד ממשי, חזירי בר המשוטטים בשכונות ובבתים של רגלי הר הכרמל. בעת האחרונה החליטה העירייה להפסיק את מדיניות הירי המבוקר שמדלל את אוכלוסיית חזירי הבר, אבל היא לא הציגה חלופה שתיתן מענה לחשש של התושבים. חן ביאר עם הסיפור. זה לא יאמן, אי אפשר לצאת החוצה, הם יוצרים פשוט כאוס. אחר הצהריים של אמצע השבוע, ואולם הכנסים של עיריית חיפה מתמלא לדיון ציבורי. אלה לא הבחירות, לא פינוי בינוי, ואפילו לא הזיהום במפרץ חיפה. הגיבורים של הערב הזה הם חזירי הבר. פחד אלוהים. תראה, פעם נתנו אלוהים מזלג לאכול. הנה, אלדינה. לחיבור לטבע יש מחיר. בשל מחסור במזון ובשטח מחייה, ההיצע הקולינרי של חיפה מוכר כבר שנים לחזירי הבר מיערות הכרמל. תראה איפה החזירים הגיעו. אלא הם ישמור. בעת האחרונה החליטה עיריית חיפה לחדול ממדיניות של ירי מבוקר בחזירים משוטטים. בכלל לא בטוח שמה שנעשה עד היום הביא אותנו למקום טוב יותר. ואי אפשר להמשיך לעשות... את מה שעשינו, אם זה לא פתרון. כעת מנסים לגבש מדיניות חדשה. בינתיים קיבו את הפחים ומנסים להקים סיירת מתנדבים שתסייע בעת צרה, וגם משתפים את הציבור. נזקים אדירים, הילדים לא ישנים בלילה, אני מדבר, יש לי פה 140 משפחות, בתי אב וקבליה, ואני בטוח שאפשר לזה מסע קריטי, שסובלים מהתופעה הזאת. אנחנו חוצים פתרון לא לעוד 5 שנים, פתרון כאן ועכשיו. כשרואים שני גורים... שמצאו משהו לאכול ורבים אחד עם השני ואחד רץ להתחבא מאחורי האמא והאמא ככה חוצצת בין הגורים, זה התנהגות שאנחנו רגילים לראות אצלנו, אצל בני האדם, לראות האמאות דואגות לגורים. מהר מאוד התברר שאת הקהל אפשר לחלק לשתי קבוצות. חובבי בעלי החיים שמרוצים מההחלטה להפסיק את הירי, ומנגד תושבים שעם הירי או בלעדיו פשוט רוצים שמישהו כבר ירחיק מהם את החזירים. אני חייב להגיד שכל הישיבה הזאת היא מגמתית. אני אשמח לענות לך. אני אשמח שנחבר אחד שני בבקשה, ולא נהפוך את זה לדיר צהר. זה מפחיד,
זה נורא מרתיע, זה מפריע לך היום שלך, זה נורא מלכלך גם את הסביבה. יש לנו פה את הצמחייה, הם הורסים לנו פה, לי הם הרסו לגמרי את הגינה, כמה שהשקעתי פה וניסיתי לשקם אותה. בסופו של דבר, החזירים, אנחנו לא מעניינים אותם. מה שמעניין אותם זה מזון שקל להשיג אותו. ברגע שהחיות מאבדות את החשש, כן, הן יכולות להיות מאיימות יותר, הן יכולות להיות מסוכנות, ואני, כן, לא הייתי רוצה להתקל בחזיר בחדר מדרגות, שהוא אומר, תשמע, זה השטח שלי, אל תיכנס. למען כל אלו שצריכים למצוא פתרונות לצרה הזו, צריך להגיד שערים גדולות ומתקדמות בעולם מתקשות אף הן להתמודד עם בעיות דומות. ועד שעיריית חיפה תצליח לעשות את זה, חזירי הבר הם חלק מהשכונה. מדהים כמה מהר גם הם הצליחו לחלק אותנו לימין ושמאל. אלופת העולם בכדורסל בחוץ, אחרי שתי זכיות רצופות, נבחרת ארצות הברית הפסידה היום לנבחרת צרפת ברבע גמר אליפות העולם שנערכת בסין והודחה מהטורניר. הדיווח של כתב חדשות החוץ, יואב זהבי. There will be a new champion crowned at the FIBA Basketball World Cup as France comes in. לא מעט סימני שאלה ליוו את הנבחרת שנשלחה לייצג את האימפריה האמריקנית באליפות העולם בכדורסל שנערכת בסין. מצד אחד צוות מקצועי משובח בראשותו של המאמן גרג פופוביץ' ומנגד סגל צעיר ואפור. The run for an unprecedented three straight World Cup titles comes to an end for the US who suffer their first loss since the 06 FIBA World Championships. 63 ניצחונות רצופים השיגו האמריקנים בטורנירים בינלאומיים. היום ברבע גמר גביע העולם נגד צרפת הם שילמו את מחיר היוהרה. What do you expect? You rolled out your C team. הצרפתים עם איוון פורניה שמשחק באורלנדו מג'יק מה-NBA היו ביתרון כמעט לכל אורך המשחק. אף על פי שהרבע השלישי היה טוב מבחינת האמריקנים, בהובלתו של דונובן מיטשל מיוטה ג'אז, שזיכה את קבוצתו ב-29 נקודות, ניצחה צרפת 89-79 והפילה לחצי הגמר. כמו תמיד, גם הפעם קשה לחמוק מההשוואה לדרים טים של אולימפיאדת 1992. אז מייקל ג'ורדן, סקוטי פיפן וקארל מלון ריסקו את היריבות בלי רחמים. בטורניר הזה השמות הגדולים העדיפו להישאר בבית ולכן קשה להגדיר את ההדחה הפתעה מרישה. I'm not surprised that they wind up getting beat by someone because while they're good players, like they're not the best that we have to offer, and if you had sent the best that we have to offer, I don't really think there was a chance that we would have lost. דיברנו על הפתעות, אז אחת הנבחרות המדוברות של הטורניר הזה, צ'כיה של המאמן הישראלי ננו גינסבורג, הודחה גם היא היום אחרי הפסד 70-82 לאוסטרליה. אבל למרות זאת, הצ'כים יכולים לטפוח לעצמם על השכם. כרגע קצת מוחזרים, אבל אתה יודע, בפרספקטיבה של זמן, אנחנו נלחר בסגל ובקיץ הזה, כמאמן או מבינה לצ'כיה, ששאלה. יעברו הימים נבין איזה הסגת אלפים, שם הרבה נבחרות גדולות בבית, בוקיה, מלבן. בחצי הגמר תפגוש אוסטרליה את ספרד החזקה. אחרי ההדחה של ארצות הברית, תגיע צרפת בדחיפה ענקית למשחק עם ארגנטינה. ביום ראשון בבייג'ין, תהיה לנו אלופת עולם חדשה. אמנם עד שתסתיים 2019 רשמית, יש עוד קצת זמן, אבל הסיכומים כבר כאן. באקו מפרסמים היום את היצירות, היוצרים והמבצעים המושמעים ביותר של העשור החולף, וגם של שנת תשע"ט, שני נחשוני, עם המספרים. וזה הרגע, הנה בשעה. לפני כ-10 שנים יצא השיר הזה, מכתב לאחי, שכתב אילי בוטנר בפנייה לאחיו, שהפך לפגוע נפש, וביצע קובי אפללו. בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. זה בעיקר שיר שמלווה אנשים בכל מיני סוגים של התמודדויות בחיים. ופשוט השיר הזה הוא ממש סוג של קביים רוחניים, קביים נפשיים. בצד השנתי של רשת ג' הוא הגיע אז למקום ה-26 בלבד, והיום הוא מוכתר לשיר המושמע ביותר בעשור האחרון. אתה לא יודע איך שיר התגלגל ואין הוא יכול להגיע. וכששיר מקבל כזאת הכרה וכזאת אהדה, זה תמיד מרגש ומפתיע ולא מובן מאליו. אני מאוד מופתע. והלילה אולי... לפני כחודש הם חברו שוב זה לזה ויצרו את איך מסבירים געגוע. ידוע...
ומי יודע, אולי בעוד 10 שנים מהיום, הם שוב יגיעו לאותו מעמד. ממש, גם כשמכתב לאחי יצא, לא ידענו שהוא פשוט הולך לצלוח את מבחן הזמן, ואת יודעת מה מוזר? הוא עדיין כל הזמן מרגיש חדש. גם ראיתי את רשימת השירים שנמצאים אחרינו, ואמרתי, אלוהים, אנחנו... שיר של יום חולין, מקום שנינו, באמת. שיר של יום חולין. ומה מצחיק? ומה מצחיק? מה מצחיק? נראים שזכור. שיר של יום חולין, זה הוא מקום שני, וזה השיר ששרתי לאילי בחופה. תראי מה זה. תראי מה זה. שיר של יום חולין ששרה אילנית יצא במקור בשנת 76, וזכה לגרסת כיסוי של מאור כהן במסגרת פרויקט עבודה עברית. במקום השלישי הגיע השיר מחוזקים לעולם של אברהם טל. שמו של טל מופיע ברשימת 25 השירים המושמעים של לעשור עוד 3 פעמים. כמוהו גם שמותיהם של עידן רייכל וזוהר ארגוב, ששירים רבים שלו נכנסו לרשימה, אף על פי שלא יצאו בעת האחרונה. מיום אביב, בהיר וצח, אותה... מבט כללי על הרשימה מגלה שפחות ממחצית השירים בה פורסמו בתקופה הנמדדת. זה כבר כמה ימים שבצוותא מופיע זמר בחופה. וכמובן, אין סיכום בלי שלמה ארצי, ששמו התברג לשלישייה הפותחת ברשימת המחברים, רשימת המלחינים ורשימת המבצעים המושמעים ביותר בעשור החולף. ומה בשנה החולפת? השיר שהושמע הכי הרבה פעמים הוא יאסו, שיתוף הפעולה של סטטיק בן אל, עדן בן זקן וסטפן לגר. 3 המבצעים המושמעים הם אייל גולן, עומר אדם ושלמה ארצי. הם ושירים אחרים שיצאו השנה מועמדים גם אצלנו בכאן ג' במצעד השנתי, ועדיין אפשר להצביע ולהשפיע. אמנם כבר עוד מעט 2020, אבל הייצוג הנשי לוקה בחסר. בשנת תשע"ט רק 2 נשים מופיעות ברשימת 20 השירים המושמעים, מירי מסיקה ועדן בן זקן, ובסיכום העשור מתוך 25 המבצעים המושמעים, רק 5 הן נשים. אז אם נאחל משהו לשנה החדשה ולעשור שבפתח, שהרשימות הבאות יהיו יותר מגוונות ומאוזנות. יאסו! I told you it's the best prize in all of Greece! ובמעבר חד, חפצים בני 4,500 שנה נמצאו היום במקרה ביישוב ערבה שבגליל התחתון, בידי תושב המקום. מדובר בלב של פיגיון מנחושת, אוכלי הגירה עתיקים שנמצאו מונחים בתוך צל ההר. ברשות העתיקות מעריכים שהכלים האלה נחשפו בעקבות פגיעה מקרית של כלי מכני במערת קבורה עתיקה. איך שאני מתקרב למקום, אני נוגע בחתיכת צלע, ואז זה נופל, ומתחילים להתגלות דברים שאתם רואים מולכם. מהרגע הראשון הבנתי שאני נפלתי על דברים מאוד היסטוריים. אנחנו חוזרים עכשיו לפוליטיקה, ערב בחולון, הכינוס המרכזי של ש"ס, עקיבא וייס כתבנו, אתה נמצא שם. כן, שלום, ערב טוב, דוריה, כאן מיכל הטוטו בחולון. יושב ראש השר ידרי עדיין לא נשא דברים פה, אבל הוא צפוי להתייחס לאפשרות להקמת ממשלה חילונית של לפיד, ליברמן וגנץ, משהו שאולי יגרום לציבור החרדי להתעורר. נכון לעכשיו, אריה דרעי לא מדבר פה, נשיא מועצת חכמי התורה של ש"ס צפוי להופיע לכאן. מדובר בכנס המרכזי של ש"ס, מאות, אולי אלפי רבנים שצפויים להגיע כאן מרחבי הארץ. הניסיון של דרעי לגייס את הציבור המסורתי והחרדי דרך רבני הקהילות, כאן בערב, אולי גם סליחות בסוף הערב, כאן מיכל טוטו בחולון. תודה רבה, עקיבא. עכשיו להסכם הסודי שנחתם בין מפלגת העבודה למפלגת הרפורמה הערבית, הסכם שחשפנו כאן בתחילת השבוע. יושב ראש העבודה גשר, אמיר פרץ, עומד בסירובו לחשוף את פרטי ההסכם. אולם הערב אנחנו מפרסמים את טיוטת המסמך המלאה, הכוללת בין היתר התחייבות של מפלגת העבודה לשריין מקום ריאלי לנציג ממפלגת הרפורמה הערבית בבחירות הבאות. כתבנו הפוליטי מיכאל שמש ממשיך לעקוף. הם אינם גזענים ושוביניסטים. למרות מאמץ ניכר שהשקיעו אנשיו של יושב ראש מפלגת העבודה, אמיר פרץ, כדי למנוע את חשיפת ההסכם הפוליטי שעליו חתם עם מפלגת הרפורמה הערבית, הערב אנו חושפים כך לפי 3 מקורות שונים את טיוטת ההסכם. בסעיף הראשון לטיוטה שהגיעה לידינו נכתב כי מפלגת הרפורמה תתמוך ברשימת העבודה גשר במערכת הבחירות לכנסת.
אבל בתמורה לתמיכה, אנשי מפלגת הרפורמה מקבלים כמה התחייבויות ממפלגת העבודה. בהן מתחייב לכאורה אמיר פרץ להכניס את אנשי מפלגת הרפורמה לקמפיין ולהקצות לכך משאבים. פעילות משותפת במסגרת מטה הבחירות של מפלגת העבודה לכנסת ה-22, ועל פי תוכנית עבודה שתוסכם בין הצדדים, ויוקצו לה המשאבים הכספיים המתאימים. מפלגת העבודה מתחייבת להקים לשכה פרלמנטרית בטירה שתשמש את אנשי מפלגת הרפורמה. כמו כן, מתחייבת המפלגה להקצות 20% מתקציב הפעילות השוטפת שלה לטובת פעילות מטעמה במגזר הערבי. גם בענייני חקיקה עוסק ההסכם, מפלגת העבודה מתחייבת לפעול לביטול חוק הלאום, ונוסף על כך לביטול חוק קמיניץ, החוק שמחמיר עם עבירות בנייה במגזר הערבי. אני מתכוון לפעול בגישה של ברית עם בני המיעוטים, ערבים. ההתחייבויות בהסכם נוגעות גם לכנסת הבאה. ההבטחה האחרונה ואולי החשובה בהסכם נוגעת דווקא לכנסת ה-23. אז מתחייב אמיר פרץ לשבץ את נציג מפלגת הרפורמה במקום ריאלי ברשימת מפלגת העבודה. הצדדים יפעלו להעמיד נציג מטעם מפלגת הרפורמה במקום אשר הצדדים יגדירו מקום ריאלי בכנסת, נאמר בהסכם. זה דבר מאוד חמור שכבר אנחנו היום עומדים ומדברים על שוחט בחירות. בעיניי ובעיני הרבה אנשים מהמגזר, רובם, זה הסכם מאוד חמור ולכן אנחנו בוסדים אותו. הסיכומים בין מפלגת הרפורמה יכולים היו להיות לגיטימיים ואולי אפילו מרעננים, אילו ההסכם היה מוצג לציבור ומדווח לגורמים הרלוונטיים. אבל הבחירה של אמיר פרץ להסתיר את ההסכם מעוררת לא מעט סימני שאלה על מטרת ההסכם האמיתית. ממפלגת העבודה גשר אומרים בתגובה, שותפות עם החברה הערבית, השקעה חברתית וביטול חוק הלאום הם במרכז תפיסת העולם של העבודה גשר. החברה הערבית מונה כ-20% מכלל הציבור בישראל, ומתוך תפיסת עולם של שוויון אנחנו בוחרים להשקיע את משאבי הקמפיין על פי חלקם באוכלוסייה, וכך צריכות לפעול כל המפלגות בישראל שמאמינות בשוויון ובצדק חברתי. יפה, אז אם מיכל שמש, אם זאת התגובה, מדוע מסרבת מפלגת העבודה גשר לפרסם את ההסכם הזה? נכון, זאת השאלה המרכזית. זה בהחלט היה יכול להיות הסכם אפילו מרענן בעידן הפוליטי הנוכחי, וגורם משפטי בכיר שנחשף להסכם הזה, אולי זאת הסיבה, גורם משפטי בכיר אומר לנו שההסכם הזה הוא בעייתי מאוד מבחינה חוקית, ובמיוחד הסעיף שבו מבטיחה לכאורה מפלגת העבודה, ההבטחה הזאת של מפלגת העבודה לתת נציג במקום ריאלי. שריון. כן, נכון. ההבטחה הזאת היא בעייתית מבחינה חוקית, ובשלב הזה צריך לומר, לא נותנים לנו לראות את ההסכם, אבל אלו ההתחייבויות שראינו בטיוטה הזאת. תודה רבה, מיכל. אז אחרי מותה של היוזמה שעסקנו בה קודם לכן להכניס מצלמות לקלפיות, בישראל ביתנו נערכים עם פעילים שיפקחו מטעמם. יערה שפירה, כתבת התחום הפוליטי, את מצרפת אלינו מהכנסת, תסבירי לנו מה הכוונה יפקחו מטעמם. אז אנחנו שומעות בימים האחרונים את אנשי ישראל ביתנו חוזרים על המסר הזה, חשש שלהם שבליכוד אחרי הניסיון להעביר את חוק המצלמות שנכשל ינסו באיזשהו אופן להפחיד מצביעים, לפעול באלימות באזור הקלפיות, כך הם אומרים בראיונות גלויים, והם נערכים בעצמם, נערכים בקמפיין לגיוס פעילים, פעילים מהסוג, כך אומר לנו גורם במפלגה, שיהיו ערוכים להגיב פיזית לניסיונות אם יהיו כאלה של אנשי ליכוד לפעול כדי לשבש את הליכי ההצבעה. הפעילים של ישראל ביתנו יוצבו גם כן בקלפיות, אז אולי דוריה החשש שתתפתח באמת אלימות בקנה מידה כפי שמתואר הוא מוגזם קצת, או הוא לא בהיקף הזה, אבל בהחלט מרוץ החימוש של פעילי מפלגות שהתייצבו אלה מול אלה משפיע על הקמפיינים ועשוי להשפיע על אווירה ביום הבחירות. תודה רבה, יערה. בבחירות האלה אנחנו בתאגיד השידור הציבורי גאים להיות גוף התקשורת היחיד בישראל שינגיש את המשדר כולו, לא רק לכבדי שמיעה, אלא גם לדוברי שפות זרות, לבעלי מוגבלות קוגניטיבית, ללקויי ראייה וגם לילדים. שירה הדס נקר, כתבתנו, מביאה את ההתרחשות מההכנות האחרונות למשדר. אתה רוצה את מה שעשית בקודם? לכולם מצליחים לשמוע את הפרשנויות. אני עשיתי נכון. פחות משבוע לבחירות, טל מתכונן למשדר המיוחד. אז יש חברי כנסת שחייבים
שמאוד בולטים וחייבים לדעת את הסימנים שלהם. אז למשל, אהוד ברק. אהוד ברק זה הסימן שלו. למרות שהפלולה כבר איננה, הסימן שלו נשאר. זה יהיה משדר הבחירות הראשון שמונגש כולו בשפת הסימנים, והיא אינה עושה הנחות לשום פוליטיקאי. אופיר אקוניס, זה התסרוקת שיש לו. בנימין נתניהו, בית, ביבי. אמיר פרץ, אספם. מירי רגב, אני משתמש בסימן הזה, שהיא מנופפת בדגל. גנץ, מה בולט בגנץ? שהוא גבוה, זה גנץ. בנט, שלא עשינו את בנט. שפת הסימנים היא שפה ויזואלית, וכן, היא לא פוליטיקלי קורקט. אין מה לעשות. באירוויזיון הפרו מנגישים לחביבי הקהל. בזכות ההנגשה הצטרפו מאות אלפי בעלי מוגבלויות לצפייה באירוויזיון. עכשיו מקווים לעשות את אותו דבר בשידורי הבחירות. אהון כבזוארת גופות פוהלה. פוסלי מיסת סופו ז'דניה. דפו את המסס דה אקספקטטיבה. חוץ משפות זרות יונגשו השידורים גם בפישוט סימולטני לבעלי מוגבלות קוגנטיבית. אם הייתי בבחירות שלא יהיה רבים, לא נלחמות. לא אוהבים עלינו, ושיהיה שלום במדינה. אני כל הזמן שמעת בחדת שאת, שאני רוצה שיהיה, אם תהיה ממשלה חדשה, יהיה רק שלום בישראל. בן אדם שיש לו מוגבלות קוגניטיבית, יחווה את השידור של משדר הבחירות כאיזשהו רצף של דברים, בלי התחלה, אמצע וסוף. יש גם הרבה מאוד מושגים שהם מאוד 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 קונקרטיים, שעלולים להתפרש בצורה אחרת. קולות החיילים, זה הקולות שהם מדברים, זה קולות אחרים, קולות קשרים. מושגים שיכולים להשתמע לכל מיני פנים, ובמהלך השידור עצמו אנחנו נדאג שהכל יובן כמו שצריך. הליכוד מול כחול לבן. ניתן לראות שהמסך מפוצל כרגע בכחול לבן, אנשים צוהלים, דגלים בידיהם, הם קופצים ומריעים. ללקויי ראייה יונגש השידור בתיאור קולי. בספרייה לעברים כבר עורכים ממונים בעזרת משדר הבחירות הקודם. כל הזמן רצים גרפים על המסך של ספקולציות, ואפילו בזמן שהמגישים מדברברים את עצמם לדעת, ולפעמים זה מאבד עניין מה ש... חשוב, זה בעצם השקופית. על פי מדגם כאן חדשות וחברת קנטר, קרב ראש בראש צמוד בנתניהו וגנץ. תמונות ראשי המפלגות מופיעות לצד מספר המנדטים. במידה רבה דרוש פה תיאור של מה קורה מבחינת שפת הגוף של הפוליטיקאי. האם הוא מזיע, האם הוא נע באי נוחות. זה מאוד מאתגר לשדר אירוע כזה, בגלל ש... הדברים לא צפויים. את המידע על השידורים המונגשים אפשר למצוא באתר כאן, שבו בפעם הראשונה כולם יוכלו להשתתף בחגיגה הדמוקרטית. אני חושבת שזה המהות של דמוקרטיה, כי דמוקרטיה היא שלטון העם, כל העם. גם אנשים עם מוגבלות, הם חלק מהעם, הם חלק מהמדינה. אני יכול ממש להיות חלק מזה ולהבין מה קורה על המסך. אפילו בלי לראות. אנחנו מתקרבים לסיום, נביא את תגובת דובר הליכוד לדיווח של כתבנו מיכאל שמש, שלפיו בכירי הקמפיין הם שאחראים לאמירה שהערבים רוצים להשמיד את כולנו, שהופיע היום בפייסבוק הרשמי של ראש הממשלה. אז בליכוד מחישים את הדברים ואומרים, זה לא היה לא על דעת ראש הממשלה ולא על דעת בכירי הקמפיין, האחראים ננזפו. לפני התחזית לעדכון נוסף מהדרום, משה שטיינמן בגבול הזה, אנחנו איתך. שוב שלום דוריה, מתיחות גדולה כאן בגבול הדרום. הכוננות של צה"ל לא חריגה, לא הייתה כאן איזושהי העלאת כוננות בימים האחרונים, אבל אנחנו רואים רצף אירועים רק בשעתיים האחרונות, אזעקות שווא באזור אשקלון, ניסיון חדירה של חמושים בסכינים וקאטרים, והפיצוץ המסתורי שעליו דיווחו הפלסטינים, פיצוץ שבצהל לא מכירים. אם נחזור אחורה כמה ימים, השבוע הזה התחיל
בתקרית חמורה מאוד של רחפן שמשוגר מהרצועה ומשליך מטען לעבר כלי רכב צהלי, ומאז סדרה ארוכה של תקריות בימים האחרונים. מסי אתמול לפני 24 שעות שיגור לעבר אשדוד, שחודשים ארוכים הייתה מחוץ לטווח הטילים של חמאס, ובזמן שראש הממשלה שם אחרי התקיפה של צהל הלילה, החשש כאן הוא שבימים הקרובים נראה עוד רקטות, עוד תקריות על הגדר. גם הצבא ערוך לזה, גם התושבים, וכולם מקווים שהימים הקרובים יעברו יחסית בשקט, כי שאלת העיתוי, הבחירות, בראש של כל הגורמים שמעורבים במה שקורה כאן בדרום. כמובן. תודה רבה, משה. ועכשיו הגענו לתחזית עם שרון וקסלר אחרי החסות. התחזית בחסות דיווני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. קנדי רפידו, מכונת כביסה עם צג חכם, שליטה בווי-פיי ופתח נוח. קנדי. שלום לכם וערב טוב. מתחילים להרגיש את הימים הקצת יותר נעימים, הימים מתקצרים, קצת נעשה קריר בערב. בקיצור, ניחוחות ראשונים של סתיו. בואו נראה מה צפוי לנו הלילה הזה. אמרנו, גם בלילות האחרונים וגם הלילה הזה, אפילו קצת קריר בערים, 18 עד 19 מעלות, לאורך מישור חוף, 22-23 מעלות, בצפון הנגב 22, באילת 25 מעלות. מחר בשעות הבוקר יהיה קצת מעונן, במהלך היום השמיים יתבהרו. הנה הטמפרטורות למחר, טמפרטורות אפילו טיפה נמוכות ממה שהיה לנו היום, 27 עד 29 מעלות בערים, 28-29 לאורך מישור חוף, רק 55% לחות, זה גם עוד סימן. בצפון הנגב 32 מעלות, באילת 37 מעלות, והנה התשקיף שלנו שהוא בסך הכל די אופטימי. בשלושת הימים הקרובים אנחנו סביב הממוצע, ראשון שני ירידה בטמפרטורות, נהיה מתחת לממוצע לעונה, גם בשבת וגם בראשון יתכנו טפטופים בצפון הארץ ומרכזה בשעות הבוקר. עד כאן וערב טוב. התחזית בחסות דיווני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. קנדי רפידו, מכונת כביסה עם צג חכם, שליטה בווי-פיי ופתח נוח. קנדי. סיימנו, נודה לתמי שמע על התרגום לשפת הסימנים, המהדורה המלאה שלנו והכתבות המומלצות מחכות לכם בכל זמן שתרצו בערוץ של כאן חדשות ביוטיוב וגם באתר וביישומון. עדכונים שוטפים, כאן חדשות, בטוויטר. ב10:30 יהיה כאן יאיר ויינרב עם חדשות הלילה. עכשיו, האזרח גואטה. המשך ערב טוב, להתראות.